פשוט מאוד, רבותיי, אנחנו כמו כל שנה בשנה שנפגשים בליל רביעי של סוכות לכבוד הראי"ה מהמנה, לכבוד השבעות פני קדישין. בסוכות ישבו שבעת ימים, שבסוכות צריך להושיב אותם, את השבע אושפיזין, את השבע מדרגות הקדושות. כל יום אנחנו צריכים להתבשל בהערה אחת, ורבינו מדייק, הארי, רבינו הארי מדייק, שזה מדובר במקיפין, של כל יום יש המקיף המיוחד שלו. בעזרת השם היום נתבונן בעניין של המקיפין, בעניין של סוד המקיפין. ודאי שהסוכה בעצמה, שבזכות הראי"ה מהמנה, היא בעצמה מקיף, שמקיפה ומגינה, מגינה עלינו. אבל ודאי שהמגן האמיתי זה מחשבה של האדם. אנטנה האמיתית של האדם, אם היא גרועה, אז יכול לקלוט כל מיני דברים וישבשו את החיים שלו. כשם שאדם גדול, אפילו אז המחשבות יכולים, אפילו כהן גדול ששימש כמה שנים בכהונה, גם הוא יכול להשתבש. ולכן אדם צריך חוץ מהפנימי, מה שנקרא המוחין הפנימיים, שאדם צריך לדעת מה לעשות הלכה למעשה. זאת אומרת, בכל יום ויום, לפי השון ערוך, לפי חז"ל, ראשונים ואחרונים. אבל יש עניין של האמונה, ואמונה זה הסוד של המקיף. יש הבדל בין מקיף לפנימי. לפני שניכנס בעובייה של קורה, בעניין הזה של הסוד או התורה של המקיפין, ולמה דווקא בסוכות, ולמה מתייחסת לאושפיזין קדישין. כמו כל שנה אנחנו מביאים את המדרשים ואת הגמרא שמדברת על כוחו של לוויתן, אבל לא מעניין אותנו כל כך הכוח שלו, שהרי אנחנו לא יודעים איזה הלוויתן הזה שהגמרא מספרת עליו, אגב שזה בדרך גוזמה, אבל ודאי שיש כאן סוד גדול מאוד בלוויתן, שעליו כתוב שהקדוש ברוך הוא, אם אדם יזכה אז יעשה לו הקבוסוקה מאורו של לוויתן. וזה לא רק מדרש, היות שברחמן הוא, אנחנו, כלומר בתפילה של, שאנחנו מתפללים בסוכה, ברחמן המיוחד של סוכות, חוץ משום קדישים, גם כן אנחנו מתפללים שנזכה לסוכה תורו של לוויתן. יש כאן עניין של לזכות. מה זה האור הזה? זה לא דבר שראשו מהקרקע. זה לא צמחים, זה לא דקל, זה אור. בטומאה, וזה חי, מהחי הכוונה, כן? והסוכה צריכה להזכח, הוא צריך להיות מדבר שהוא הצומח, ואפילו הוא לא רק הצומח, שהוא מנותק מן השורש. הוא לא עץ שפונה קדימה, הוא מתעקם ועושה לחצל, לא, אלא צריך לחתוך את הענף. וכאן אנחנו מדברים בעניין גדול של
סוכת אורו של לוויתן. ובוודאי שהסוכת אורו של לוויתן זה לא רק מדרש בעלמה. אם נכנס בגדר של תפילה, הגם שהזוהר, העניין של לוויתן, לוויתן זו יצאת לשחק בו, זה הצדיק. הוא ברא את הלוויתן לשחק בו, לשחק בו, להזדווג איתו. הדרך מה שכתוב על לוויתכן, על הלוי, שהוא מלווה את העבודה של השם ברך בעולם. כלומר, הוא מתלווה לשם, הוא מתלווה. וגם הוא מתלווה אליו. זה לוי. לוויתכן. אבל גם לוויתן הוא רומז על הזוגיות הזו המיוחדת. הלוויה. אבל לוויית זו, לוויתן זה יצרת לשחק בו, אז הוא אומר שזה צדיק, שהקדוש ברוך הוא מתלווה אליו, כמו מתחבר איתו, ואוהב את העבודה שלו, אוהב את מה שהוא עושה. כלומר, זה לא סתם עבודה, זה חיים מלאים, שלמים, ואוהב אדוני דרך צדיקים, רק אוהב את הדרך של הצדיקים. אברהם אהובי, אז לא רק ואהבת את אדון אלוקיך, אלא יש גם כן אהבה של הקרוב הוא ברוך את השם, אוהב את עמו ישראל. אבל וידי צדיקים יש להם את היכל המיוחד שלהם. היכל שמתייחדים, מסתווגים עם הקדוש ברוך הוא. והנה, הגמרא במסכת בבתרא, לפני שניכנס, כמו שאמרתי, נחזור על מה שאומרים כבר 20 שנה כמעט, 15 שנה לפחות, שמה שאני זוכר שחלק גדול היה מגיע, והשנה עם הבלבולים שיש בעולם, זה בגדר של עמלק, אשר קרחה בדרך שקירה אותך, גם הנאמנים בשם, הנאמנים לעבודה, גם הם התקררו בעבודתם, התקררו משום מה. אין יותר מתים, ובכל זאת, המיטה, המוות, רק הרעיון שלו, כלומר לא המציאות, אלא הרעיון שלו, הוא כבר מפחיד, מביא את האדם לטירוף דעת. שאני צריך להתפלל באמת שבשעה שימות, שלא ימות כמו טריפה. זאת אומרת שצריך שימות מיטת נשיקה. מיטת נשיקה זה מתוך אהבה, ולא מטורפת על דעתו השם ישמור. את תמיד בעצמך עד יום מותך. אבל הנה, יש לנו דוגמה נפלאה של הלוויתן. לוויתן זה יצרת לשחק בו, הלוויתן הזה, שהוא מראה לנו איך להתלוות אל השם. כאני גם עם הלוויתן במסכת בבתרא דף ח'. דף ע', סליחה, יש כאן טעות, דף ע', אולי שתי מקומות, אבל דף ע', עמוד א', התמשוך לוויתן בחכה, בחבל תשקה לשונו. זה פסוק מאיוב שהגמרא מביאה. כלומר, בכל הדרשה הזאת, השיחה הזו של הקוראים איוב, שהוא חכם ומשכיל, אבל מתיימר לדעת, או שהוא יודע את המערכות האלוקים. וזה כבר הוא מאיר לו. באמת, אתה יודע, אתה מכיר את מה שאני עושה. היית איתי בעת הבריאה, היית איתי, עשית את זה. ואחד מהדברים שהוא מאיר לו, שהכוונה שהוא לא יכול, או לא יודע, וכאן הוא לא יכול. האם אתה יכול למשוך את הלוויתן? אתה יכול לצוד אותו? אתה יכול למשוך אותו? בחכה. אולי היום יש לנו מכונות, כן, שיכולים כן למשוך אותו. אבל זה הכוונה על משקל של ה... שכל הדרשה כולה, שכל הדיבור שהוא מראה לאיוב, שאין לו יכולת בכל הדברים, והוא לא היה איתו בעת הבריאה, והוא לא יודע את הכל, ולכן את תשאל גם כן על עצמך מה שקורה לך. יש דברים שלמעלה מהשכל, וזה המקיפין. דברים שאדם משיג, זה פנימי. זה דבר שנכנס בתוך הנשמה שלו, מתחבר, ואז הוא מבין את זה. או בדרך חוקים, או בדרך אפילו גם כן
של שכר ועונש, למה קורה את זה? אבל יש דברים באמת, הם לא בגדר של טבע, וגם לא בגדר של שכר ועונש. ולא ראוי אותו בן אדם. ומי זה איוב? איוב זה הצדיק, שוודאי ש... שהוא שואל גם על עצמו, למה קורה לו כל הדברים האלה, והוא לא ראוי לכל הדברים האלה. וזה נכון, אלא שכבר הוא רוצה להראות לו שיש דרך אחרת שהוא לא מכיר. ו... דרך אגב, הגמרא אומרת שגם אותו לוויתן, אם הקדוש ברוך הוא עוזרו, אם מלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אין יכול לו. ובאמת שאין מי שיכול לו, אבל רק אם הקדוש ברוך הוא עוזר, שים אז מכאן את השומר עליו, ואם לא עוזר לו, אז ודאי שאפשר. ושם כתוב, והוא ראשית דרכי דרכי, הוא דרכי דרכי אל, כן, דרכי אל. והוא ראשית דרכי אל. הוא לכאורה ראשית הדרך שלו. ודאי שזה נולד כמו כל שרץ וכל דגים וכולה וכולי. אז נולדו ביום השישי. לא נולדו בהתחלה, אבל לכאורה בדרך הזו של התיקון. ראיתי באמת מישהו שאומר שדרכי אל, דרכי, בחיות, כן, בבהמות. הוא בין חיה לבין בהמה, חיה ודג, בהמה. והגמר אומרת, רק העושה אותו, מי שעושה אותו, באמת, עבדה מהפסוק, מי שעושה אותו, הוא יכול להרוג אותו. ומי שלא עשה אותו, רק העושה אותו, אל העושו יגש הרבו. מי שעשה אותו, יכול לו. זאת אומרת, יש דברים שאף אחד לא יכול להם, אבל מי שעשה אותם, כן יכול להם. טוב, כל הדברים האלה עכשיו זה לא לעניין שלנו, אבל בכל זאת, הגמרא מגדילה את הכוחו של הלוויתן, כדי שנבין בעצם מה כבר הוא עושה עם כל הבריאה הנפלאה הזאת והעצומה הזאת. זהו, רק זה, בשביל להבין את הסוכה. שהקבור עושה עם האור הזה סוכה, והבשר יעשה סעודה. סעודה מלוויתן. אבל מה שנותנו זה הסוכה היום. לא יודע אם הבשר, האמת, זה לא בטוח, זה בדרשים הם, מדבר על השור, שישלח את הסנפיר, הלוויתן יזרוק את הסנפיר שלו, וישחט את השור, ונאכל את השור הבא של צדיקים, ואחר כך ייתן את יטפל בלוויתן. אבל הלוויתן הוא נשמר במשך הרבה שנים, משתים המעשה. הוא נשמר אותו הלוויתן עד הסוף, וכך הוא נותן אותו מתנה לצדיקים, ובמיוחד סוכה. זה בכל זאת דבר שמבהיל, שהכרוש צריך לשמור את זה כל כך שנים, בשביל הגן עדן, בשביל ההנאה של הצדיקים. נמשך קצת את הגמרא, כי אתה רב דימי, אמר רב יוחנן בשעה של לוויתן רעב, מוציא הבל מפי ומרתיע כל מות, בשמצו לה שנאמר ירתיח, יהיה המייסים כאן לקחת בשעה שצמא עושה תלמים תלמים. הגמרא ממשיכה לדבר על גדולתו, אז קפצו לשורה, ירתיח כסיר מצולה ואילמה למכניס ראשו לגן עדן, אין כל בריאה יכולה לעמוד ברחוב. פני פלאות, כלומר שהכוח שלו הוא לא רק בעולם הזה שעושה תלמים מן הים, אלא שאם מכניס את הראש שלו לגן עדן, הריח שלו, ששם אין יש רק נשמה, ואז הנשמה נהנית מן הריח, ואז אף אחד לא יכול לעמוד בריח הזה. המחקחה, זה כמו קונפיטור, המחקחה, יעשה משהו כזה, איזה תבנין, לא יודע, איזה... מרקחת כזו שאף אחד לא יכול לעמוד בה. טוב, אמר רבי חבר יעקב, אין תהום חוזר איתנו עד 70 שנה, התהום לא חוזר רק עד 70 שנה, כלומר התהום כשמתהפך, אתה יודע מה זה תהום? הוא מהופך את התהום. כדי לשחזר את עצמו צריך 70 שנה, מחזור. שנאמר יחשוב תהום לשיבה, ואין שיבה, אלא 70 שנה, פרוטה מ-70 שנה. בין 70 לשיבה. המקיפין זה למעלה מה-70, אומר הרמח"ל בידי במרום. לא הבאתי את זה, יש הרבה דברים אצל הרמח"ל על המקיפין.
השבעים זה מה שמגיע לאדם מצד הטבע. אגב, אם יש נותנו בהם, 70 שנה, ואם בגבורות, 80 שנה. טוב, היום הוא ריחם כבר על המעשה, ונתן לנו אפשרות להיות יותר. גם לפני מבול, החיים היו הרבה יותר שנים. הרמח"ל מסביר למה. זה לא בגלל שהיו צדיקים, זה הנהגה. זה לפי הנהגת העולם. הכל פנים, השבעים זה הטבע. למעלה, השבעים זה עד התהום. אבל למעלה זה מקיף, הכוונה זה פלוס שאתה מקבל, שהוא לא בחשבון של הטבע. ואם הכבור נתן, אז צריך לעשות חגיגה בשביל זה, צריך להודות לו. בגלל שבאמת, 70 שנה זה המחזור האפשרי. אמר רבי ברנר, עדיד אגב, יכול לעשות סעודה לצדיקים בשרו של ביתה. הנה מתחיל כאן לעניין אחר עכשיו, אחרי שהגדיל. לדבר על גדולתו וכוחו של לוויתן, עכשיו עתידה כמחו לעשות לצדיקים סעודה. למה? יכרו עליו חברים, ואין חברים, אלא תמיד החכמים, משת בגנים, חברים, מקשים לקולך, שהם יאכלו וישתו. ושם החליקים אותו ועושים בו סחורה בשוק ירושלים. ההמשך של הפסוק, יחצו בין הכנענים, כלומר, את השירים ייקחו הכנענים, ואין כנענים אלא תגרים שנאמר, והכנענים הזה, זה אנשים כופרים, זה אנשים מכחישים, כמו שכתוב, כנען בידו מוזני מרמה, הוא רמאי, זה כמו ישמעאלים, הם מאמינים ועושים כאילו, מוזני מרמה, לעשוק אהב. אמר רבא, אמר רבי יוחנן, לתת גם ברוך לעשות סוכה לצדיקים מאור של לוויתן. וכאן באמת זה העניין שלנו. אמרתי לה ככה לעשות סוכה באור של לוויתן. ודאי שמהפסוק זה קצת קשה, אבל מהו הראיה כביכול, כאילו לקשר את זה לפסוק מאיוב, כן? תמיד. שנאמר, התמלא בסוכות אורו ובצלצל דגים ראשו. מה הכוונה של הפסוק הזה? זכה, עושים לו סוכה מאורו של לוויתן. לא זכה, עושים לו צלצל כזה, צלצל כזה מהראש, מראש של דגים. זכה, עושים לו צלצל. לא זכה עושים לו ענק, וענקים, יש עוד דרשה אחרת. זכה עושים לו ענק, לא זכה עושים לו קמיע. והשאר, כלומר, הכבור יעשה סוכה. מהאור הזה, זה העיקר. והשאר, הקדוש ברוך הוא פורס אותו על חומות ירושלים, וזיוו מביק מסו בעולם ועד סופו, שנאמר, והלכו גויים לאורך ומלכים לנוגע זרחך. זה נשמע כמו פעם, נשמע, כן, כמו כל מדרש בדברים מקסימים. אבל מי שמתבונן וכמה שנים למדנו בכל מיני אופנים את האגדה הזו של חז"ל, וחוזר את השלט דוכתה, מה זה כל כך חשוב? אנחנו מצפים שהכור יגלה לצדיקים, אור הגנוז, שזה דק, זה עניין דק מאוד. לדבר על האור, לדבר, אנחנו לא מבינים מה זה אור, בסדר, זה בסדר, שישאר אור, אור גנוז סתום. אבל לוויתן, ואורו של לוויתן, והשאר של האור, האור הזה הופך להיות אור. ואולי כאן אנחנו זקוקים לתורת הרמח"ל. הרבה אנשים מזלזלים בעניין של הגוף. ובמיוחד אלה שרוצים לדקדק ואין להם יד ברגל בחוכמה. ואז כל מה שכביכול תתרבה הפרישות אצלם, יחשבו את עצמם צדיקים גדולים. שבזה שהוא עושה תעניות, שבזה שהוא עושה פרישות, כל המסל שערים הוא בנוי על ההפך של זה. אבל הרמח"ל אומר, גם שזה צריך קצת לבעלי תשובה, ולפעמים זה תיקון השעה, יש צורך בזה, אבל זה לא דרך. מי שעושה את זה דרך,
אז הוא לא הבין את התכלית של הבריאה, את התכלית של העולם, את התכלית של סוכה. אחרי סוכות יש יום אחד שאנחנו מתענים בשנה, אז עינינו את הגוף ופרשנו מכל ממה שאפשר, מהתענוגים של העולם, יום אחד בלבד. והגוף הזה עכשיו מתחבר אל האמונה של השם מלך, השם מלך, אבל צריך לשמור על היציבות הזו של הגוף, אבל בלי צורך של העינוי וכל העינויים. ולמה? בגלל שהוא ברא את העולם כדי ליהנות ממנו, ואם אדם לא נהנה ממנו אז יש לו חיסרון גדול בכל ב-99% של הבריאה, שזה בריאות נאות ויפות שבא הגבורו כדי ליהנות בין בני אדם. ואדם צריך במשקל, ודאי אם ישים את רצונו ואת אהבתו לזה, אז ודאי שיפור להיות בהמה בקלות, לא צריך הרבה ימים, בכמה שעות הוא יכול להפוך לבהמה, לפעמים כמה דקות אדם יכול להתהפך ממלאך לבהמה. הסוכה היא דרך אחת של הגשמיות, של החומר, מה שנקרא רשות הרבים. ואנחנו מתקנים כביכול את הרשות הרבים במקומה. כשאדם מכניס לבית שלו, אז יכול להיות קלקול, שישתלט עליך את אותו המנובל הזה. אבל בחוץ אין מה להשתלט, הרי זה נמצא, הוא נמצא אצלו, הוא נמצא ברשות שלו. הרי הוא אומר שכל השבירת הכלים זה הסוד של רשות הרבים, תנו שהרבה כוחות שולטים ביחד, כמו בכנסת, דמוקרטיה. אז כל אחד אומר את הכיוון שלו, ואז מנסים לחבר בין אנשים ולעשות משקל, אבל לא בחוכמה, אלא לפי הכמות. לפי הכמות, כמה יש, 1, 2, 3, 4, טוב, אחרי רבים להטות. אבל זה הרשות הרבים. הרשות הרבים, כששולט הכוונה, אז כל אחד נותן את הגוון שלו. אבל גם האדם הוא רשות הרבים, יש לו כמה גוונים. יש חיבור ויש אבדון, שאדם נאבד מרוב הגוונים. אצל הארי זה נקרא שליטת הכלים. כשהכלים שולטים, אז זה חורבן. אז מה עושים? אז דרך התיקון בגדול, כן? זה לחבר את הכלים שילכו למקום אחד. כל הנחלים הולכים אל הים. זאת אומרת, בזה שכל הנחלים הולכים אל הים, יש לי מטרה אחת, אז לא כל דכפין יתה ויכנס, ולא כל דכפין, כל מי שרוצה יעשה מה שהוא רוצה, אלא הולכים לכיוון אחד. אבל אם הכיוון הזה הוא מקולקל, אז כמו הכבש הזה, או התאיש הזה, שמנהיג את הכבשים, והוא עיוור, הוא לא רואה, הוא רואה בעין אחת, אז כל הכבשים כולם הלכו, בגלל שהולכים אחריו, לתאיש העיוור הזה. אז יש שוטה כזה באמת שיכול להנהיג, ואם כולם יסכימו איתו, כמו שכתוב במדרש, שופטים, שופטים שונים תיתן לך, אני בלהם שופטים רעים, ולא תהיה גאולה עד שיחלה כל השופטים הרעים. אבל בינתיים הוא הביא את השופטים הרעים, הוא רוצה שתתקלקל הכוונה, הוא רוצה שתדרדר, כדי שתבין מה לצעוק, על מי לצעוק, על מה לבקש. אתה לא יודע מה לבקש, אז הוא יביא לך את השופטים הרעים. אם נתבונן קצת יותר בתורת התיקון של הארי, צריך שהמדרגות, דהיינו הכוחות, ילכו לנוקבה, אל המלכות. כשכל הכוחות הולכים אל המלכות, אל הנוקבה, אז יש בית אחד, זכה ונקבה. ואז יש חיבור. הזיווג, החיבור, מורה על התיקון. אז איך נתקנים הכלים?
על ידי שהולכים אל מקום אחד. זאת אומרת, אל הנוגבה. בית המקדש. הלוויתן, הוא הרג את הנוגבה שלו. איך? קפצתי ככה, כרדי לעורר אתכם קצת. הלוויתן לכאורה עושה הפך, את, הפך התיקון. הוא עושה הפך של התיקון. במקום להתחבר, שרי הקרוא ברא את הדם בזה, סך הקרוא נקודם, פירו ובו, מלאו את הארץ ומלואה, הוא שוחט את הנוגבה שלו. הפשט, עכשיו אנו בפשט, למה? לפי כמה מפרשים, שאם יהיו עוד ילדים, אז לא יהיה עולם בכלל. הוא ואשתו ממלאים את העולם. חסר איזה עוד 10%, כמו הסינים, כן? עוד 20% ויהיו הרוב. של כל העולם כולו. מה עשה? שחט את הנוגבה שלו, ואז ככה, אז לא יהיה ילדים, וממילא, אז העולם יכול להתקיים. הפירוש הזה, אני מביא אותו כל שנה האמת. השנה אני רוצה לחיות בכיוון אחר. דווקא להסביר את העומק של, של דרך התיקון. אז עוד פעם, מי שלא למד, זה קצת קשה, אבל כדי, אין התיקון אלא מן הקלקול. הקלקול היו שהמדרגות לא היו מסתכלות זה על זה. כל אחד לעצמו, כל אלים גבר, כל אחד שיש לו גבורה, תוקף את השני. מי יש לו כסף? יאללה, מביא את השני, לוקח את העורך דין הכי גדול, את הסמכמם הכי גדול כדי להפיל את השני. וכן עד לזה מי יש לו כוח באומות העולם. וכל מי שיכול להראות שהוא אני הגיבור וכו', הוא מראה. רק הוא רוצה לשחק על העולם כולו, גם עכשיו הוא רוצה לשחק על העולם כולו. כמו שאתם מאמינים, כי יכול, הנה, שיוציאו אתכם, שיוציאו אתכם. מי הוא הגיבור? איוב, הוא חשב, יותר מטראמפ, שיש לו את כל, הכל בידיים שלו. הוא צדיק, כן? איוב זה צדיק, שלא נטעה. הבעיה שלו היא רק בדעת, שהוא חושב שכולם בכיס שלו, ושום דבר לא יגיע לו. לא סתם בא השטן, כן? אתה חושב שבאמת אתה מבין את הכל? בינה כמו מלמד. זה קשה מאוד להבין את איוב, להבין את, או יותר נכון את, ה, את, ה, את מה שריבונו של עולם אומר לאיוב, כדי להעמיד אותו על רגליו. שעם כל מה שקרה לו, אל תתבלבל. אני שולט ואני יודע ואתה לא יודע. בחוכמה בעין תימצא, זה איוב, כן? איזה מקומבינה? זה איוב שחשב ששולט על החוכמה. בדיוק אברהם אבינו. אברהם אבינו זה אותו טיפוס כמו שאיוב. זה לא בדיוק, זה טיפוס הכוונה בידיעה, בחוכמה. מי שקורא את הזוהר וגם את אברהם וגם את איוב רואה שיש צד השווה ביניהם גדול מאוד. והוא רוצה להוציא אותם מההסתגננות הזאת. הוא רוצה להוציא אותם בגלל שהם צדיקים, בגלל שהם ישרים, בגלל שהם אוהבים, בגלל שהם עוזרים לעולם כולו. ובכל זאת, יש להם כמה ג'וקים בדעת. יש בריאה אחת שהיא ראשית דרכה של הקדוש ברוך הוא, ואולי זה רומז על העתיק. רומז על העתיק, רומז על דרך אחת, שאריזה לומד שזה הפרצוף הראשון של האצילות, שהוא למעלה מהאצילות בעצם, אבל הוא חלק מהאצילות גם כן, והוא באמת הדרך שהזכר ונקבה הם אחד. או יותר נכון, הנקבה היא בלועה, נבלעת ואין לה מקום מצוין, הכוונה שאפשר לציין אותו. מה שכן באריך, הזכר הוא ימינה, והגבורה, הנוגבה שהיא גבורה, כן? כלי, גבורה, היא בשמאל. אבל שניהם אחד, זה פרצוף אחד. אבל יש הרבה בחינות של אחד. אני פה ואתה פה, אני פה ואתה פה, אני פה ואתה פה, אני פה ואתה פה, וזה הכל אחד.
זה הכל יכול להיות בבחינת אחד, אלא שהמעלה של החיבור היא נמוכה מאוד כשזה פנים ואחור. וגם מעלה ומטה זה נמוכה, לא יודע מי יותר גרוע, אבל שניהם מבחינת שאי אפשר לעשות תיקון. יש בחינה שהם ימין ושמאל, והם אחד, אחד מסתכל על השני כל הזמן. יש גם כן פנים מפנים, אבל יש יותר טוב מפנים מפנים. כן? שהחור נעשה פנים. לא צריך לעמוד בפנים, אלא החור הוא פנים. וכולו פנים. וזה בעתיק. הלוויתן, נכון ש... שוחט את הנוגבה שלו, אבל זה צריך לתפוס את זה בדרך המשל, הכוונה, הוא מבטל אותה. ראיתי בכמה מפרשים, הבינו את זה כמה שנים, שמבטל את התאווה שלו. הוא מהפך את התאווה שלו לכיוון כמו לוויים, אומר לאביו, אמו, לא ידעתי ותחב לא הכיר, ואת חוקיך אשמור. אז מתדבק בקדוש ברוך הוא. אבל הנה נדב ואביהו. לא התחתנו, וחז"ל נפלו עליהם. מה פתאום? אז חסר להם משהו בזיווג. אז זה לא ביטול. כלומר, הנקבה, אם תשים אותה למטה ותדרוך עליה, ותחנוק אותה ותכניס אותה לקרקע, אז לא עשית כלום. אז זה נדב ואביהו. אז מה הבעיה להיכנס למנזר ולשים חבל, הוא לא יודע לשים מסכה? לא שמעתי, לא ראיתי ולא הבנתי ולא רוצה להבין ולא רוצה. עשו את זה כבר בים המלח שם בקומרן. שם, לא הפרושים, האיסים, היה קט של הפרושים וקצדוקים והוא קט אחד שלחו לים המלח. שרצו את זהו לבטל את הנוגבה. אבל פה בעתיקה, ולנו דעתי זה מה שרוצים לחדש השנה, שלוויתן הוא לא מבטל בדרך הזו את הנובה, אלא כולל אותה, נכללת בו, עד שנקראת, נקראים שניהם לא לוויתנית ולא לוויתון, אלא לא זכה ולא נקבה, אלא לוויתן זה יצאת לשחק בו. הוא זכה והוא מזווג. כמו נוגבה עם הקדוש ברוך הוא, כמו הלוי, שהרי בלוי מה כתוב? לוויתכם, זה הלוי, שהוא בחר לא לעשות עגל הזהב. רבותיי, כל עם ישראל לא עשה את העגל הזהב, הלוויים אמרו אותם, אנחנו לא נעסוק בזה. זאת אומרת, אפילו זה דקות, דקה מן הדקה. אבל הם לא רוצים את הדקה מן הדקה הזו. הם רוצים נטו את החיבור הזה, כמו רבי שמעון בר יוחאי. זה כמו בנוגבה אי אפשר 70%. אם לא, אז זה נוגבה מסוג, מכמה סוגים, או 80%. אם הנוגבה היא לא 100%, היא לא יכולה להיות במדרגה הזו של נוגבה דעתיק, מה שנקרא, בלשון של אריזל. אז יש נוגבה דזה, לפעמים כן, לפעמים לא. לפעמים נמצאת איתו, לפעמים לא נמצאת איתו. לפעמים באחור אפילו. ולפעמים למטה, ולפעמים למעלה, ולפעמים בראש חודש מתפרסת, עד גודלה, עד הראש. זה הזמנים של העולם הזה. וזה גם כן כולל את העבודה שלנו. אבל יש מדרגה אחת שאי אפשר לעמוד בה. שאם אתה מריח את אותו הריח, שום בריאה לא יכולה לעמוד. תבינו את זה רבותיי, שהלוויתן הזה מגלה איזה דרך אחת, מגלה פן אחד בזיווג ובדבקות שאף אחד לא יכול לעמוד, לא יודע באיזה גן עדן מדובר כאן, אבל יש גן עדן תחתון, ששומרים על הצורה התחתונה. ויש גן עדן עליון, שהוא כבר, זה הכיסא, זה בעולם הבריאה. גן עדן תחתון הוא למטה,
ביצירה, בראש העשייה. השמות בהתחלה הולכים לגן עדן תחתון, ואם זוכים אז עולים לגן עדן עליון, שזה באמת בעולם הכיסא, בעולם הבריאה, ביכלות. וואי ואבותיי, מה העניין של הבחינה הזאת, ואיך נקראת הלוויתן, שהאור של לוויתן, ובפרט בעניין של הסוכה. אז לפני שנכנס להבדל בין פנימי לבין מקיף, שזה בעצם הייחודיות של יום, של ימי הסוכות, עוד נקודה אחת. בעניין של הלוויתן, ואולי העניין הזה של יותר עניין של האור הזה. שערי הפסוק אומר, אתם מלא בסוכות אורו. אורו. אתם מלא בסוכות אורו. זה לשון קצת קשה. אבל מה שפשוט, האם זה שיחים, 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 האם אתה יכול למלות? ראיתי מדרשים, פירושים, סליחה, האם אפשר לתקור אותו, את האור שלו? כלומר, מרוב שהוא ענק, שזה משחק, מה שאתה זורק עליו, זה שיחים קטנים. אבל הדרוש, הדרשה זה סוכות, סוכות. האם אתה יכול לעשות את ה... אתה זוכה לאור הזה? אם אני עכשיו הופך את המדרש, ואתה רוצה ללמוד מזה את ה... זה את ה... מי שזוכה, צדיקים שזוכים, זוכים לאור של לוויתן. יש כאן ודאי, האור של אדם הראשון לא היה אור. האור שלו, אומר אריזל, זוהר, מישחא דחיביא, זה האור של הנחש. זה לא האור שלו. האור זה... הוא חש יותר לפני הכבד. האור הוא נושם. אדם שיש לו פצע או שיש אלרגיה וכו', האור שלו קולט מהר. לפני, יש כאלה שיש להם אור של קרוקודיל. הרבה מאוד, לא מרגישים כלום. עד שאתה מכניס גם מופה, עד שאתה מכניס איזה דורבן, אז הוא מתעורר. אבל יש אור שהוא דק ומתעורר מיד. אפילו לרוח קטנה, קצרה, מיד מתעורר. האור הוא החוש. הוא החוש, ולפי המקום, גם כן של גופו של אדם, יש בחינות של אור שמרגישים יותר, כמו הקרנית של העין, זה הכי רגיש. אבל יש מקומות. טוב, כל זה ודאי אנחנו לא עוסקים עכשיו בחיצוניות, אבל כן דווקא אנחנו עוסקים בחיצון, בגלל שמקיף, הוא מקיף את מה? את הכלי, לא את הנשמה. איך אנחנו פועלים? איך אדם מתפעל? ודאי שמתפעל מן החושים שלו, מה ששומע, מה שהוא רואה, מה שהוא חש, מה שהוא נושם. אבל בעיקר אדם שיש לו שכל, והוא לא בהמה, אז הוא מבין שהדבר הזה לא טוב, הדבר הזה הוא טוב, הוא תענוג, גם לרעה, כן? ואז הוא רודף אחריו, ומשקיע הרבה. ויש אנשים שיוציאו מיליונים רק בשביל לדעת מה יש לך בקלף שלך, כן? פוקר, כן? הוא רוצה לדעת מה יש לך. והוא מאבד את עצמו. כלומר, זה אחד על שני, כלומר, יכול לאבד, 50% הוא מאבד את עצמו. לא פחות ולא יותר. והוא הולך על זה. אם כן, הדעת של האדם היא המטריפה אותו, על הרוב. אני מדבר על בני אדם, או אני מדבר על קוף. הקוף הוא לא יכול לשחק פוקר, או שחמט, או לא יודע, כל ה... אבל כל החיים כולם בצורה כזו. הוא רוצה להגיע למדרגה כזו. הוא רוצה להגיע לכבוד כזה. הוא רוצה להגיע ל... ואז הוא רודף כל מיני אפשרויות. וגם זה שיחוש את עצמו שהוא
אני אדם פשוט, אני מחפש רק פנסה לילדים שלי, ואני מחפש רק לזה. אבל הוא מאבד את כל הזמן שלו, ואת כל הטירוף בשקר וחנופה, רק כדי להרוויח את מה שצריך להרוויח. מי יודע את המשקל? על כל פנים, מה שאני רוצה לומר, לפי אריזל, הפנימי, המוח הפנימי, זה מה שמתלבש בפנימיות של האדם. גם אצל גם בפרצופים וגם אצל האדם. זאת אומרת, אתה רוצה לישון, אתה רוצה לעבוד, אתה רוצה לקנות. אז זה דבר שהוא פנימי, בגדר של מוחין, שהוא פועל באיברים, שהוא פועל בזמן, במקום ובזמן. אבל יש מדרגה שהיא מחוץ לגוף, שהיא מחוץ לכלים. אני דווקא מדבר בבד בבד, בכלים הקנה של הקדוש ברוך הוא, של הבריאה, ובאדם שהכלי שלו זה הגוף. אבל בגוף הזה יש לו גם כן ראש, יש לו, סליחה, תור, חוץ, החוץ, זה האור, יש בפנים, הבשר, ויש מוחין, יש לו גם כן עצמות. מוח של העצם אפילו. ויש הערה אחת של הגוף. אבותיי, יש הערה של על הגוף, ויש הערה שנכנסת בתוך המוח, בין החלק הפנימי של האדם, לחוכמה ולבינה, ואחר כך לדעת. מי יותר גדול? זה האור שנכנס, או ההבנה שיש לי, שמתחברת למוח שלי. לכאורה. ופועלת אחר כך בידיים, ברגליים, בכל החבצים של הגוף. והנה הארי אומר, בעצם המקיף הוא יותר גדול. למה? אז הפשט שנותנים כולם, והבאתי גם רבי צדוק מלובלין במשך חרוץ, אחד מהסיבות זה בגלל, שמובע גם כן בכתבי אריזל, שהיות שאין המוח יכול לסבול את האור הזה, אז נשאר בחוץ. לכן הוא מקיף. ואם היה יכול להיכנס, היה נכנס. וזה נקרא פנימי. זאת אומרת, זה אור גדול מאוד. אלא היות שהוא לא יכול להיכנס. לאן להיכנס? לחוכמה ולבינה. דיינו לחלק הכי גבוה אצל האדם. רק על הדעת, ואחר כך בקו האמצעי מתפשט לכל החדרים. אבל בכל זאת, הייתי אומר הפנימי, הוא בעצם זה השכל של האדם. זה הייטק. איך לפעול, להפעיל. את החומר, יחבא את האור, ידליק את האור, יעשה צורות, ויעשה ציורים, וצבעים, ומסך. אז מה זה מקיף? אז כאן למובן דבר אחד, זה בדיוק כמו הלוויתן הזה. דבר שהוא לא נחשב כל כך, זה בסך הכל זה בהמה, מה אתה, על מה אתה מדבר? תגיד לי, אם שמשה רבינו יאיר לנו, או אהרון, בסדר גמור. אבל פה אתה מדבר על בהמה. תהיה מה שתהיה. יש לה מוחין? אין לה מוחין. טוב, ודאי שיש לה רגשות, ויש לה רצון, ויש לה... אבל זה דברים ששייכים לעולם הזה. באמת, הבהמה הזאת, הלוויתן, יש לה תכונה... שזה נגד ושרצו את הארץ. מה זה שרץ? להתרבות. להתרבות. זה הדבר הכי פשוט. זה כמו שומפיניון. פטריות. מתרבה. בפרוח רשעים, כמו עשב. כן? והנה, השרץ הזה, שהוא לא שרץ, זה כבר דג, זה לא דג, זה כבר חיה, זה... בהמה הגדולה. היא לא רוצה להשריץ, או היא לא רוצה להוליד.
זה לא בדיוק מה שאני אומר, כן? זה לא מדויק. אבל זה רק כדי להבין את המהלך, גם של הפשט וגם של הסוד. שערי עתיק זה לא שהוא לא מוליד. הוא מוליד, הוא מוליד את הכל. אבל זה לא בדרך שאתם מכירים. יש הדרך המוכרת, והיא הדרך בעצם של זיווג ועיבור ולידה וכו' וכו'. הלוויתן הוא עושה פעולה, מיד אני חוזר לכלים, כן? חוזר למקיף. אבל רק כדי רצו בשוב להבין, הכלי המתוקן על ידי המקיף, והלוויתן שאנחנו מדברים עליו, שהקרוא יעשה אור של סוכה. אולי יש אחד שמבטא את הסוכה באופן הכי עצום והכי גדול, זה הלוויתן. האור של לוויתן. זה היה אמור להיות האור שלך. לא האור של הנחש. בגלל שהאור של הנחש הוא תמה. משחד דחיביה, הוא צועק, זה צעקה גדולה. כשאתה מוריד לו את האור שלו. האור של הנחש. אבל הנה אדם יש לו את הערמומיות של האור שבאה לו מן האור. זו תפיסה ראשונה. כמו שאמר חכם גדול, יש אינטואיציון, יש זרם שאתה מקבל בהתחלה, הבנה מסוימת, תובנה מסוימת, והוא לא ציפה אליה. זה לא פנימי. זה דבר שהוא קיבל אותו מיד, והוא לא יודע איך קיבל את הדבר הזה. בן חמו, זה לא שם, זה כאן. אתה לא תבין, 100 שנה לא תבין מה שכתוב. אז עדיף שתשמע פה. כן? אז התובנה הראשונה הזו, שאדם מקבל, זה לא, הוא לא עיקל, זה לא דבר שפתאום הוא זז ומכונית עברה, היית יכול לדרוס אותו. והוא ראה דבר שבאמת הוא לא נראה, לא בעין, לפחות. ואחר כך הוא אומר, איך עשית דבר כזה? איך עשית? ולפעמים ההפך בהפך. נקודה אחת, והלך לו. מת. אז זו הפעם אחת שמדבר על המקיפין של האדם, יש כולי כמה פעמים, לא, אני מגזים. זה מדבר עד שפוח היום ונסו עצם. לפני שאדם מת, אז אין לו את המגן הזה. אין לו את הצל הזה, אצל הצל הזה. אין לו את המקיף הזה. ואז המלאך האמת יכול לקחת אותו. יכול להיות מחלה כזו, יכול להיות מכונית כזו, יכול להיות. זה לא חשוב כבר. בגלל שהוא תלוי ועומד, אין לו הגנה. אבל כל מה שיש את ההגנה הזו, אז הוא לא מת. עד שבוע היום 30 יום לפני פטירתו, אז המגן הזה. אז מכאן אתה קצת תבין שיש באמת אצל האדם דבר כל החיים שלו שמגן עליו ולא לפי השכל. שהרי אם ניתנה רשות לעין לראות כל מה שקורה גם בגוף של האדם, כמה וירוסים נמצאים אצלו, הוא השתגע, שים כדור בראש. בטוח שעושים כדור בראש. בגלל שיש כל כך דברים עצומים שאין לו סיכוי לחיות 5 דקות. אם אין מערך מאוזן מצד הכלבו שרוצה שיחיה עוד, שנתן לו חיים. אדם יש לו מערכת חיסון ויש לו מערכת זה. הוא שכח מערכת הקדוש ברוך הוא. שרצונו שהיא מערכת האלוקות שרוצה אותו עוד בתיקון העולם הזה. רבותיי, מי יכול להבין דבר כזה? שהרי אנחנו בפנימי, אנחנו גרועים, כלומר, מה זה גרועים? ככל שאנחנו מתבוננים בדרך השכל ורוצים להבין ורוצים לקשר וכו', רק רואים באמת שזה לא זה. אז כל אחד יש לו את הגבול שלו, עד לאן אתה יכול ללכת? הניסיון יכול ללכת. המקיף, אין שום דבר שמגביל אותו. בצד ימין, צד שמאל, בצד מעלה ומטה.
לכן באמת המקיף יש לו הסתכלות אחרת. יש הסתכלות בתוך המערה, שאדם סגור ועשה לו סוכה, אבל לא סוכה כשרה, כן? יש לו סוכה אחרת מסוג אחר. מבהמה טמאה, לא מלוויתן, כן? יש לו סוכה עבה, כקורה, מלצד החובתו. הוא עשה סוכה בתוך הטבן. הוא עשה סוכה שם בפנים, מכסה את הכל. שומר, יש לו מגן, 1000%, בונקר. אף אחד לא יגיע לפה. וככל שאדם יש לו את ההגנה וכו', אז הוא נחשב לגדול יותר. יש מערכת הגנה. בטילים יש מערכת הגנה. וככל שעם או צבא יש לו מערכת הגנה, או אתה יכול לישון, יש לנו מערכת כיפת ברזל. כיפת לא, יותר מברזל עכשיו. כל הכיפות האלה, אז הנחש הוא מצפון טיפת ההלכה, הוא יחפש את הפרצה, בגלל שמכיר את הכל. הוא מכיר את הכלי, זה האור שלו. אז הוא ימצא איך להיכנס, איזה פרצה כדי להיכנס ולשבור את המוסכמות. אלא שיש מי שעושה אותו, הוא יכול לו. מי שעשה את הנחש, מי שעשה את האור הזה, אז הוא כן יכול לו. אבל אתה לא עשית אותו, על מה אתה מדבר בכלל? ואם אתה לא יכול לו, אז מה אתה מדבר? על איזה הגנה? במה אתה מוגן? איזה מצוות תעשה שתהיה מוגן? איזה סגולות תעשה? מה אתה חושב, בגלל שאתה סגולות, אני... זהו, סגרת אותי? שום דבר לא ימנע את הקדוש ברוך הוא לקיים את רצונו. אז באיזה דרך נלך איתו? באיזה דרך נלך איתו? רבותיי, יש מצווה שאדם צריך להפנים, להפנם, להכניס פנימה. תאכל מצות. תאכל. פה תשב. אל תזוז. הכוונה, אל תראי פעולה. יש מקיף אותך. בעניין של המקיף, לכאורה, זה לנוקבה, לרחל. נשים שעננות. אבל אדם שנמצא בפעולה, אז הוא צריך לפעול, זה הימים. שבת, יש מקיף. מערב שבת מתחילים המקיפים. נגמרים הפנימי להיכנס, ואחר כך מגיעים את המקיפים. האמת בחול, לפי אריזל, המקיפים רק בברכת כהנים. אז יש מקיפים. אבל כל הכוונות של התפילה זה להכניס פנימיים. זאת אומרת, גם בהנהגת העולם, בוא ניקח את הדוגמה האמיתית. במיוחד זה אשכנזים, אז אין ברכת כהנים בחול. אבל בכל זאת בשבת, לכולי עלמא, יש מקיפים. המקיפים זה דבר שבאמת זה מפתח להבנה של עניין של הסוכה. בדרך כלל כשאדם יושן, אז מסתלקים ממנו הפנימיים, אז הוא מת, זהו, נחשב למת. גם אם הוא לא מת בגלל שנשארת החיותה, אבל בכל זאת הוא... וגם בסוכה הוא יושן ומקיפין עליו. אגם מי שעושה את הדקת המפיל, אז גם יכול להמשיך קצת הערה של המקיף. המאיר לישון בת עין. בת עין, איזה שרשת תיבות אב. אז יש קצת מקיף. מצד הכתר, מצד אב, בת עין. אבל בסוכה, לא יודע אם צריך לעשות קריאת שמע על המיטה, לא צריך בוודאי שצריך לעשות, אבל לכאורה, מקיף עליו. מקיף עליו, בלי להתפלל, בלי לעשות שום דבר, תישן. ואתה מקיים את המצווה. אתה יושב, אתה מקיים את המצווה.
זה מה שאתה צריך ללמוד. לא, תלמד אם אתה יכול ללמוד, זה עוד יותר גדול. אבל גם אם אתה לא לומד, ואתה יושב, ואתה אוכל, זה עסק בעמי, האכילה. הריז אומר, האכילה זה אכל יודקה, שתייה, שתה יודקה. דיינו, בלע את היודקה, בלע את, את המוחין. ופה, מה אתה אומר? או, האכילה, אתה ממשיך את המוחין. לא צריך כוונות. אתה ממשיך את הבוחין. והסוכה זה המשכת הבוחין. המשכת המקיפין. מה קורה פה? מה זה המצווה הזו? ומה הקשר שלה עם לוויתן זה יצרת לשחק? נלך עכשיו קצת לתורת הכלים. האמת זה קצת קשה, אבל רק נקודה אחת קטנה מהקלח אולי, שהתיקון של הכלים שהולך ונעשה מעט מעט. איזה מין חיבור יש? כשהכלי נתקן, אז האור הולך ומתחבר אליו. ובסוף, כשאין גאווה מצד התחתון, והכלי מקבל את המלך, לא כמו בהתחלה לא קיבל, הוא רצה למלוך, אלה מלאכים. כלומר, יש לך את הדעת שלך, ואתה לא רוצה לעזור. פה לא מדברים. אבל בשעה שהכלי נשחק, והוא רואה שזהו, אין לו דרך אחרת, באים לו בימות, באים לו בימות, שכולם מתים זה אחר זה, אז מדגיד, תשמע, בוא, אנחנו צריכים לראות משהו אחר, דרך אחרת. התיקון שנעשה בהדרגה הולך ונעשה לפי החלק שנתקן אז נכנס, אבל סוף התיקון באמת צריך שמקבל את הפנימי וחקר את המקיפין. לכאורה זה לעתיד לבוא. תראו לעצמכם שיש לנו מקיף. עם ישראל היה להם את זה מתי? במתן תורה, ואז לא מתים כבר. כשעשו את הגיע הזהב אז הסתלק העדיים ואז מתים. כל אחד לפי זמנו, אבל העדיים האלה. אבל אנחנו לעתיד לבוא, אומר הרמח"ל, שהדבר הזה יתוקן בשעה בתחילת המתים. לכאורה. אבל לפני תחילת המתים, לפי הרמח"ל, צריך שהרע יחזור לטוב. הכלי בפני עצמו זה הרע. הכלי ששולט זה רע. אדם שמשליט כוח אחד בעולם, ואומר, הכוח הזה פועל בפני עצמו. זה רע. הרע זה לא דבר שהוא רע, אלא אם אתה מנתק אותו מן הפנימי, ובוודאי גם מן המקיף. בשביל שאתה משעבד את ניוטון, את קפלר, את כל חוק בבריאה, שתחת הקדושה, תחת הרצון האלוקי, אז הכלי הזה, הוא בעצם אתה רואה אותו כשמה של הקדוש ברוך הוא. אבל זה לא סוף התיקון. זה לא סוף התיקון. מה זה סוף התיקון? שהרע חוזר להיות טוב. כשהרע חוזר להיות טוב. זאת אומרת שהאור של הנחל שאתה עושה ממנו תפילין. אבל עכשיו תעשה בו סוליה, תעשה ממנו נעליים, אתה רוצה. איזה שימוש כלשהו. או תיק של נשים. כן. זה אור חשוב. ומי יודע, יודע תעלומות, למה באמת? אבל האור הזה, מישחד חיביה, שהוא בעצם הדבר הכי רגיש, הכי, כוונה שמרגישים בעצם את הקרבה, יותר מכל דבר. והנה, אם תיקר, לא יודע איפה לשים את הלוויתנים בתוך הנחש, או כחלק מהנחש, או בדג, או ב... אבל זה לא חשוב, זה אותה משפחה. והאור הזה, כמובן, שהקדוש ברוך הוא לוקח, הגיע למצב כזה של הערה, או של להשתוות לרצון האלוקי, ולוות את הקדוש ברוך הוא, כמו הצדיקים שעוזבים את העולם הזה, ומוסרים את עצמם לעבוד את השם כל ימי חייהם ועוזבים את כל החיים שלהם.
מה שכותב הרמב״ם, ולא לשבט לוי בלבד, שכל מי שחש כאן נפשו, אבל באמת הוא היה יכול לעשות הרבה דברים, והוא חי חיים קשים מאוד, לא שמתעלם מזה, אלא שמוסר את נפשו. את מה הוא מוסר? הרי בשכל הרי ימצא דברים עצומים מאוד שנמצא אותם משום מקום אחר. אלא מדובר כאן בעולם הזה, בגשמיות. וזה עניין הזה של הגשמיות, של הגוף. הרי אתה יכול לראות הגוף הזה, איך הוא פועל, ומי מפעיל אותו, ואיך, מה הוא מקבל, ומה הוא התענוג. והנה הוא שם את הכל בצד, כמו הוא יכול לשלוט על העולם כולו, והולך ומתלווה אל השם יתברך, אל הקדוש ברוך הוא. העניין הזה של המקיף העניין של המקיף הוא בשכל גם כן. מה זה מקיף? מסתכל מסוף העולם ועד סופו. אדם יכול אדם יכול באמת להבין איזה פעולה מסוימת בעולם, פעולה אחת מסוימת בעולם, ואז הוא מבין, הנה סיבה, והנה מסובב. הוא מקשר העבר, הכלי, מתפעל מאיזה חוכמה, מתפעל מאיזה זרם. אז הוא חיבה את האורות, הדיג את האורות, שינה את הצורה של האורות. אבל כל זה, זה פרטי. זה במדרגה הזו הפועלת עכשיו, במקום ובזמן. אין לו שום מושג באמת למה קרה, אלא שהוא מסביר אותו לפי המקום והזמן של עכשיו. אדם הראשון, ההסתכלות שלו הייתה מסוף העולם ועד סופו. זה מקיף. כלומר, הוא מסתכל עכשיו ובעוד 1,000 שנה. סתם אמרתי 1,000 שנה, בעוד 20,000 שנה. אף אחד לא יכול להגיד אפילו מה יהיה בעוד חודש, או אפילו בעוד יום. אולי קצת בגדול אפשר לדעת את הטמפרטורה של מחר, כן, אפשר. בעוד כמה ימים אפשר גם כן. אבל מי מקיף? כמה הידיעה שלך מקיפה, וכמה היא יכולה ללכת? עד לאן היא יכולה ללכת? היא מוגבלת, זה הפנימי. זה הידיעה הפנימית, הכוונה למה? לקווים האלה, או ימין, או שמאל, או אמצע, או פנים, או אחור. זאת אומרת, 6 קצוות, מעלה ומטה. אבל המקיף, אין לו ימין ואין לו שמאל, אין לו פנים ולא אחור, אין לו מטה ולא מעלה. אלא כל מדרגה היא דומה. והוא מקיף את הכל בשווה. יש לנו מושג שנקרא מקיף האינסוף, שמקיף את החלל המצומצם. ושם, ביחס למרכז, אז הוא שווה. אבל איך נוצר המקיף? בגלל שיש לי גוף, בגלל שיש לי גבול, בגלל שיש לי חלל מצומצם. החלל המצומצם זה הגוף. יש לי ראש, יש לי רגליים, יש לי יד ימין, יש לי יד שמאל, יש לי כתפיים וכו'. זאת אומרת, יש לי כבר צורה. זה כמו ון גוג שם, האדם עם ימין שמאל נמצא, ויש חלל איזשהו עיגול. אבל המקיף הזה יוצא מהם הגבולות שלך, אז אני למעלה מהגבולות שלך. כל אדם יש לו את המקיף שלו, והחיים שלו זה לא הפנימי, זה לא החמצן, זה המקיף, זה לא הוויטמין, זה עוזר בדי, זה בשביל המכונה לשפשף אותה. אבל החיים זה מה שהקרונתה, זה מה שהמקיף מגן עליך, ולכן אומר הזוהר, בשעה שמקיפים נעלמים, אז איזה מיטה. אז אנחנו מפחדים למות, אבל המיטה היא לא תלויה באף אחד. אם באמת המקיף מסתלק, אז התחיל הבלבולים אצל האדם. יש פרצה באיזה מקום. וכאן בני ישראל גם כן שהסתלק מהם המקיפים בעגל הזהב. אז הם תלויים ועומדים, כל אחד בשעה שלו. יש
מדרגות של הזמן שהם באושש, זה הבאושש שראו בין ישראל בעגל הזהב, בושש, באושש, אלא הם לא יכולים לחכות כבר. אז זה השש קצוות, גם אדם הראשון בשעה השישית, וזה מראה על שש שנים, זה השש קצוות. שזה בעצם הפנימי, הפנימי הוא מסתובב בין, בין האבק האלה, בין הזין תחתונות, בין הבב קצוות. זה הדעת התחתון. אבל המקיף הוא למעלה מהם, הוא מרים אותם למדרגה אחרת. מה זה סוכה? גם הסוכה היא בגדר של ימין, שמאל, מעלה ומטה, צפונה, דרומה, מזרחה, מערבה, שישה קצוות, ומקיפה את הכל. את תכניס את כל מה שיש לך בפנים. יש הפנימי, שהוא מה שאדם פועל בגדר לקיים את, את התחתונות. ויש מדרגה שמסגבת, שמרוממת. אבל גם הפנימיים של הקדושה, כן? אני לא מדבר עכשיו על הפנימיים אצל אדם, הפנימיים של המוחין של קדושה. הם גם כן מסגבים, מרוממים את האדם, כמו התפילין. אבל המקיפים האמיתיים, הם מחברים אותך לאין סוף, בגלל שלא מדבר כאן בנשמה של האדם. הרי הגוף שלך הוא תלוי ועומד ברבה תנאים שצריכים להתקיים. את הכוח המשיכה, את החמצן ואת האוויר, כדי שיתקיים. והנה יש דבר אחד. שאדם מסתכל עליו, והוא הנעלם, והוא האמיתי, שהוא המאפשר לך לא רק להתקיים, אלא להסתכל מסוף העולם ועד סופו. דווקא הייתי אומר, על ידי המשכה הפנימית, על ידי הפנימיות, על ידי המוחין הפנים, אז אדם יודע את הדברים העליונים, מתבונן בסודות הנפלאים. לא... יותר גדול מהפנימיים, וזה אולי דבר שהוא מיוחד במינו, זה המקיף. אבל מקיף את מה? לא את המוחין. מקיף את הגוף. מקיף את הכלי. זאת אומרת שהגוף הוא יותר חשוב, יותר גדול. הוא מביא אותך לעולם הבא. הוא מביא אותך לעולם הבא. שהרי הפנימיים זה גן עדן. ובגן עדן לא יכול להתקיים, זה מה שקראנו לפני כן. הריח של הלוויתן הזה, זה העולם הבא. כמו הסוכות, זה בגדר של העולם הבא, זה יותר מגן עדן. בגלל שאתה בגן עדן, אתה שומר על הצורה, עשית וזכית, ואתה בשכה ועונש. אבל יש מדרגה שאתה נמצא, מלווה את הקדוש ברוך הוא. שאתה בגדר של הלוויתן. שאתה בגדר של החיבור עם העליון, שאתה בגדר של הזיווג, אבל לא כל זיווג. יש זיווג שהנוגבה היא דרוסה, רגלי יורדות מוות, ויש היא בחור והופכת את פנים לפעמים וכו'. טוב, יש לה זמנים, אבל יש מדרגה שהיא שווה אחד על אחד. איך אפשר שהכלי יהיה שווה לאור? ואולי זה התיקון. התיקון הוא, זה השוואה, זאת סוכת אור. אנחנו כבר לא מדברים על הבשר. בשירה עם הקדוש ברוך הוא פורסו על חומות ירושלים, וזה מבהיג מסוף העולם ועד סופו. והלכו גויים לאורך. כלומר, גויים, מה שמנותם זה הגוף. מה שאתה מדבר בפנימיות ובסודות, בשמות וכו', טוב, זה דברים שייכים לכם. אבל האנטי-אג' כשהתקיים הגוף לעול מעד, יש לכם טכניקה כזו, אתה תמכור אותה במיליארדים. אתה לא תמכור עץ חיים במיליארדים, אפילו כתב יד. אבל אם יש לך איזה משהו שיקיים את הגוף נגד הזקנה, או לא יודע, נגד השנים וכו', 70 שנה, מוכנים לקנות את זה בכל העולם. אנחנו קוראים משתחבים. רבותיי, זה לא פשוט. העניין של בני ישראל שהיו עומדים להתקיים, זה לא מכוח המתן תורה.
זה מכוח מה שהקדוש ברוך הוא המשיך להם את האתרות האלה שלו. כמו המלאכים. מלאך, אין לו בית קברות שם. הוא לא יודע מה זה את הקברות, הוא בורע מבית הקברות. מלאך המוות הוא אוהב את הקברות. אבל מלאך הוא לא אוהב את הקברות. מה יש לעשות שם? הוא נמצא בארץ החיים, הוא חי. דרך אגב, גם הכהן, אין לו מה לעשות בבית הקברות. הוא צריך לחיות, הוא צריך לעבוד. אבל הדבר הנפלא, שהגוף, דווקא על ידו, דווקא על ידו אדם יכול לתפוס את האינסופיות. דווקא בדבר הזה החלש, הכל כך תלוי, הכל כך לא בטיחותי, כמה צריך לשמור עליו, בכל מיני דרכים וכו'. הוא דווקא יכול ללמד אותך איך לחיות את הנצח. הסוכה זה קצת העניין הזה של התיקון של שבעה תחתונות. איך השבעה תחתונות מקבלים כל יום הארה מהמקיף? איך נתקנים הזין מלכין שנשברו ומתו? איך נתקן החומר על ידי הסוכה, על ידי הארה הזאת? דרך אגב, בתור סוגריים, גם הטבע של נוח, את הסוכה, זה גם כן היה בחודש תשרי, בתוך הסוכה ביוד זין, בתשרי, אז נחה הטבע לרמוז על סוכה. אבל הטבע היא סוכה, בגלל שמצילה או מגנה מן הממזדונים. אבל גם, ובשלום סוכו, גם ארץ ישראל זה סוכה. ומעונתו בציון, היושב בציון, הנשאר בציון, קדוש. כלומר שבסוף התגלה הארה הזו על ארץ ישראל, ומי שנמצא בה נמצא בסוכה עליונה וניצול. היום מחפשים את הסוכה בנירוונה שם, בהודו. אפשר, בכל מקום תמצא אותה, זה תלוי בה כמה הכוונה שלך רוצה להתחבר באמת למדרגה הזו של האינסוף. אבל לעתיד לבוא, כמו שבית המקדש, כל אחד שנכנס בית המקדש, אפילו יונה, היה מרגיש את הסככה הזאת, לא את המסכה, את הסככה, את הסוכה, והיא בשלום סוכו, מעונתו בציון. המקיף הוא שורה על הכלי, זה שרה, זה עסקה, זה עסקה ששוחה עליו רוח הקודש. רוח הקודש, רבותיי, מי ששם לב מזה שרים, זה לא הדרך של הרב אבולעפיה. הדרך של הבולעפיה, אתה צריך להוציא את הנשמה שלך. אתה צריך להוציא את הרוח שלך. אתה צריך לקלוע, אתה צריך להיזרק למקום גבוה מאוד. המסע שרים מלמד אותנו דרך של הקדושה. הקדושה של הקדושה, עד שהאכילה שלו. איך אתה אוכל? למה אתה אוכל? מה אתה שותה? איך אתה יושב? עד שהליכותיו הגשמיים הופכים להיות דרכי קדושה. אבל ודאי שצריך הרבה פרישות וסתרי הבריאה, סתרי השגחה, מצפוני הבריאה, לדעת את הסודות, ודאי. אבל הדרך האמיתית זה התיקון של הגוף. זה לא התיקון של הנשמה. זה לא התיקון של הנשמה, זה האור. זה התיקון של הגוף. התיקון של הגוף, כמה רמח"ל דיבר בחשיבות, אבל תסתכלו, אנשים לא חשבו על זה. הארי מדבר על פנימי ומקיף, אבל מקיף את מה? את החיצון. הוא נוגע בחלק הכי חיצון שיכול להיות. המדרגה הכי גדולה בקדושה מתקרבת ורוצה לחבק את החלק הכי חיצון. כמעט הייתי אומר, הוא רוצה להתערב עם הנחש. הרי פה יש נחש, מה יש לך לעשות פה? לא, במקום הנחש הזה, ארבומי, תשים אותי שם, תשים את הלוויתן, הכוונה, תשים את הראשית דרכי. נסיים. זה הראשית דרכי. ראשית דרכי התעלה שם לעד כשהציל את העולם האצילות. הוא בנה כמה מערכות. המערכה הכי קרובה אלינו, הייתי אומר, הכי קרובה, זה הזכה ונקבה זון, מה שנקרא זיר ונוגבה. אחור באחור, נוסר אותה והופכת להיות פנים ופנים. כלומר, אני צריך להיות רחוק, בהלם,
ועד שמתקרב ונעשה פנים פנים. תסתכלו גם הילד שהוא בא לעולם הזה, הוא לא בלי הנוגבה שלו. אז הוא בא בתור בטן, בתור זרע, ואחר כך בתור בטן, ואחר כך הוא חי לבד. אחר כך הוא את האימא שלו, זה חיבור, לא חיבור. טוב, זה חיבור מסוים, אחר כך אבא שלו, ואחר כך הסביבה שלו, זה כל זה לא מסתדר. ואחר כך, טוב, מוצא לו אישה לספק, או לתת, או להמשיך. ועל הרוב זה הכל מבולבל. על הרוב זה הכל מבולבל. כמו שאמר שלמה המלך. לוויתן זה, יצאת לשחק בו. אבל הנה, יש יצור אחד, שהוא מורה, הייתי מילה קצת מודרנית, אבל זה לא, הזיווג, הזוגיות, רציתי לומר, הזוגיות, זה לא בדיוק הזוגיות, הייחוד, מורה על הייחוד. מורה על הייחוד. בייחוד הזה, לא רק שצריך, לא צריך, צריך להתעלם, וצריך להירדם, וצריך לעמוד, וצריך לכבד, וצריך להשתחבות, וצריך ל... כל זה מדרגות שלצורך העניין, לפי הזמן ולפי המקום. זה הסוג של חיבורים. אנחנו בשנה הזאת, ברוך השם, למדנו כמעט שבעה דרכים של הזיווג בפרשת בראשית, בכל הבריאה כולה, מההתחלה. מהאור והחושך זה כבר זיווג ראשון. בירב, ויבוקר, ויקרא לפנו יום, לאור יום, ולחושך קרא לילה, אחר כך שנשרה כי המבדיל בין מים למים, תחתונים עליונים, זה עוד זיווג אחד, ורקיע מבדיל ביניהם. אבל יום ולילה זה הכל מסתובב, אתה לא יודע מה, פעם זקן יום, פעם זה לילה שם, והכל בשימוש אחד. לאור קרא יום, לחושך קרא לילה, יום אחד. יום שלישי יש ארץ, תחת הארץ יש למעלה מארץ. לא רק יש שמיים בארץ, יש בתוך הארץ, יש פנימי וחיצוני. יש זרע, ויש עץ, ויש פרי. יום רביעי, קטסטרופה. כביכול, שמש וירח, מאורות גדולים, פתאום קטן, גדול, נזרק למטה. לכי, לכי לבריאה, תשתמשי בבריאה. השמש יישאר פה למעלה. והאור שלה תקחי מאורו. אז זה כל, כל זה דרכים בזוג שאין אינם שלמים. מי הוא השלם? השלם זה אדם וחווה. אדם וחווה, לפני החטא כמובן, זה לא הצליחו. גם לא הצליחו, הנחה שהוא... הנחה זה הכוח המפריד, זה הנרגן, שקורס לתת אוטונומיה לכל אחד ואחד, שרוצה להבדיל, גם בינך לבין הקדוש ברוך הוא, לסיבה אמיתית, לסיבה קרובה וסיבה אמיתית. תתפעם מהסיבות הקרובות, מהאישה שעל ידך, מהיופי, מהחן. עד שבא שלום המלך, שקר החן ולא יופי, אבל על הרוב, במה מתפעלים. ויש כאלה גם כשעושים חשבונות, וחושבים זה השידור, זה הזיווג, זה החיבור. אבל מה עושה הקדוש? הוא עושה את הזיווגים. וכל אחד לפי עמיתו, לפי המדרגה שלו, ולפי המצב שלו, ולפי התיקון שלו. ותשכח עכשיו מכל החשבונות שלך. זה מה שאומר הקבול איוב. תגיד לי, אתה היית איתי בבריאה, בהתחלה, בראשית. אתה נמצא עם השמש, אולי בשמש וירח. רבותיי, הקבול הרג את הילדים של איוב, הבנות שלו. לא היו יפות בעולם כמותם. ולא סתם התורה מספרת סיפורים להדגיש לי שהיו. אחר כך נתן לו, החזיר לו את הכל. בסדר, אבל אחרי שאיבד את הכל, אתה צריך להוציא ממנו את הכל. את הכל. אתה רוצה להתקיים איתי, אתה צריך להיות ערום. אבל בערום, אתה יודע, הכי קשה זה בדעת. זאת אומרת שאת, במיוחד אדם שחושב, ואתה חשב ש... ויש לו כספת כזו, ויש לו כספת, ויש לו הגנה כזו, ויש לו כפתור כזה, אדום, כן? ש...
שבזה יפוצץ את העולם כולו. והעיקר שלא יתמוטט. הראשון, יתמוטט הסוף, בסוף, אבל לא הראשון, שאני רוצה לראות שהוא יתמוטט. תמות נפשי עם פלישתים. רבותיי, כמה רמאי האור הזה, הרגש הזה, זה לא השכל. כן, זה סוג של שכל, אבל יותר מתוחכם. האור, אני לא עשיתי את ה-DNA של האור של הנחש, אבל כנראה שהאור של לוויתן, שמאיר את כל הבתים של העיר הקדושה, פורי סוכת שלום עלינו, יש פה כאן עניין של הרגשה, כאילו זה בהתחלה, מבין מזה כמו, למי שפיקח, כן? הוא רואה את זה כמתנת אלוקים, שבא לו מלמעלה, שזה לא ממנו בכלל. זה כמו שאומרת, זה האינטואיציה הזאת. תראו יעקב אבינו, הדוגמה הזאת, אבל אפשר לקחת הרבה דוגמאות מהתורה, מהתנ"ך, שאפילו הגדולים שחשבו איך להתמודד ואיך להינצל, פתאום הקדוש ברוך הוא מגלה פלא מאדוני דבר, מיד, פלא עליון, מגלם את הפלא, את הכתר. אני לא רוצה לגלל אדם הראשון, אבל גם מאברהם אבינו, איך ידע? איך אני ידע? אבל גם משה רבנו, וגם בבחינה מסוימת, גם יצחק, שהוא רוצה לצאת, וכבר אומרים לו, שכון בארץ. לא. אז מי יכול לעמוד? מי יכול לעמוד? אבל הנה הקדוש ברוך הוא נתן לאדם, רבותיי, לא צריך שום תכונה, לא להחטא, כן? עכשיו צריך תכונות גדולות, אבל לא להחטא. הקדוש ברוך הוא נתן לאדם מקיף כזה, שמסתכל מעכשיו עד הסוף. אם הייתי יודע מה יראה בעוד 20 שנה, בעוד 30 שנה, אז הפעולות שלי היו אחרות. לא חשוב, תפעל לפי הפנימי, לפי הזמן, אלא תהיה באמונה. תתגלגל במה שהוא נותן לך, אבל רגע אחד על בינתך אל תישען. על בינתך אל תישען. מהו הדבר הכי גדול באמת שאדם יכול לשמוח בו? שיש לו תולדה, שהוא הוציא משהו. והנה הלוויתן הזה אומר, ריבונו של עולם, אני רוצה אותך. זה לא שזה או זה. לא, זה לא נכון. לא לחשוד על כזה. הלוויים צריכים להתחתן. זה רק אצל האחרים שלא מתחתנים. הלוויים צריכים להתחתן. ואדרבה, הכהן גדול גם מכין לו אישה אחרת לפני יום כיפור, כדי שלא ישתבש. אם תמות לו אישה ביום כיפור, יתחיל לעשות מה, אם תתחתן. אז לכנס לקודש קודשים עכשיו, על מה אתם חייב? אז מכינים לו. מכאן שהוא לא יכול להישאר בלי זה. אבל מוריי ורבותיי, המקיף זה הנוקבה בעצמו. זה הנוקבה. הוא לא שחט אותה, אלא היא האתרה על ראשו. זה המקיף שלו. זה האנטנה שלו. זה הרגשה שלו מסוף העולם ועד סופו. היא לא מולו ולא אחורה ולא תחתיו. זה הסוכה. על ראשו. כמו השכינה, היא נמצאת על ראשנו. בשעה שהשכינה היא על הראש שלך, אז אתה מסתכל מסוף העולם ועד סופו. הרי הנוגבה, הנוגבה, זה הפצצה שאפשר לדעת את הכל. אלא שהקרות מיעט אותה ותלה אותה באדם. אני מדבר על המהות שלה. בשורש שלה זה אבן זרקילה עד אין סוף ואין תכלית. היא נמצאת מדרגה גבוהה מאוד. אמנם היא ירדה כדי להוליד, כדי להוציא. אבל עכשיו זה כמו בדיוק שרה עם אברהם אבינו. עד שנפטרת, אז הוא הבין באמת למה היא הסכך שלו.
היא העטרה שלו. אבל הוא לא הבין את זה, כל החיים שלו לא הבין את זה. הוא לא הבין את זה. הדבר הזה, וירא בעיני אברהם, למה שרה רוצה לזרוק את ישמעאל? זה קנאה. טוב, הנה, אחר כך, זה רק זה, זה רק סיפור אחד. מיליון סיפורים על שרה. ומה זה שרה? זה הגוף בשלמותו. זאת אומרת שהנוגבה בשעה שמתאחדת אצל האדם לשנות את התדר, לא לחפש את התהום. התהום זה 70 שנה. ושלמדנו, אלא להיות עטרה. זה מה שעשה שלמה המלך. בשעה שכולם רואים את הנוגבה, את המדרגה התחתונה. וזה הנוגבה, זה הנקב. איפה נמצא הנקב? זה ביוב, זה שם למטה. לא, זה עטרה. הנקב של האצילות כדי להמשיך מהאצילות אל התחתונים. עטרת בעלה, או זה כבר המחשבה שלך, היא מכוונת בדרך אחרת, בתכלית אחת. זה עניין של בית המקדש. זה העניין של... אתה יודע, מלך, מה שרצה לבנות את בית המקדש. זאת אומרת, לגלות, מה כבר הוא צריך בית בכלל? הוא יגע בליל בעליונים. מה אתה צריך אותו למטה? איזה שטויות כאלה. תעלה על ההר, תצעק. מה אתה... לא, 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 לא. את המדרגה למטה רוצים, את האבן השתייה, משם מושתת העולם. כשדוד המלך הלך לבנות את היסודות, אז הוא ירד, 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 ירד. עד שרצה תהום להפוך את העולם. הגיע עד התהום. שם רצה לייסד את הבית, בתהום, לשלוט על התהום. הנוגבה, הפכנו אותה לזבל, בעוונות הרבים. הפכנו אותה לזבל. היום הדברים השתנו קצת, אבל בהיגיון, אם היה זמן, הייתי מסביר את זה, אבל עוד חזון המועד. אתה אולי איתך. אבל בהיגיון יש... התכלית, הסוף. אבל מה זה התכלית? בקבלה, ביהדות באופן כללי, סוף מעשה, מחשבה תחילה. זה היה בהתחלה, זה נמצא פה. מה שבא בסוף, דיינו, הנוגבה, האישה שבאה בסוף, היא בעצם זה היה ראשית המחשבה. זה הכנפיים כדי לעלות. אבל זה גם כן, זה טורבו כדי גם כן להשקיע, להישקע. לרדת לתהום הרבה. לכן לילית, שהיא באמת כנגד המדרגה של המלכות דקדושה, זה אותו דבר. אלא היא פה שולטת על התחתונים, הפלולית הזאת, זה בתהום. ויש המלכות דקדושה, שהיא באמת נמצאת בעילונים. הסוכה, אז אנחנו צריכים לצאת מכל הפרעונים, מכל השלטון, של האומות העולם, אלה מכם שהשליטו את הזהב, שהשליטו את השכל, את הכוחניות וכו'. הם צריכים לקחת את השכל הזה. לא להתחבק ממנו, לא. אלא לראות שפרעו נכנס להרוג את כולם. בשביעי של פסח, מלכותו, הנה, הוא בניך על הים. אז רואים שהוא יכול להפיל את הכל, שמה שחשבו שבאמת יש כוח עצום מאוד ששולט על הכל. אנחנו מתפעלים ממנו, אבל זה עוד נשאר בפנימי. הם הבינו את המנגנון של הפנימי, איך פועל הפנימי. זה אני יכול כנגדו. זה... אבל המקיף, אין אף אחד יכול להתמודד כנגדך. ומה זה המקיף? זה הבחינה הזו של התשוקה של האדם. אם התשוקה של האדם היא להידבק בקדוש ברוך הוא. כלומר, זה התשוקה מבחינת נקבה. ולא לשלוט, בגלל שתשוקה זאת אומרת הוא רוצה לשלוט. תשוקה זה שלטון. הוא רוצה לשלוט. התשוקה הזאת זה כדי להראות שהוא הגיבור. ואז הלוויתן הוא מראה שאתה הוא הגיבור. לוויתן זה יצרת. יש לוויתן שהוא הגיבור מכל החיות. והתשוקה שלו, הוא יודע את עושהו, מי שעשה אותו. זה לא אומר שצריך לשהות, לא, אלא צריך לכלול את החלק הזה, כמו שנוגבה, שלא לשלוט עליו,
שלא לשלוט, הכוונה שאתה יודע את הסוף, איך יהיו הדברים בעוד שנה, בעוד שני חודשים, בעוד חודש, ואם יעשו את זה, ואם לא עשו את זה, אז יקרה להם את זה. איך עושים? שבאמת הסוף, רק הוא יודע אותו, וזה קץ הימין, זה לא קץ השמאל, קץ השמאל זה הדעת, מה שאתה חושב, איך הדברים התגלגלו. אם היינו מאמינים, אז אף אחד לא מאמין שהיינו בארץ ישראל בכלל. ממש אומרים, גם היהודים מה שאמרו, איך אפשר לצאת מהגלות? איך אפשר לצאת ממצרים? איך אפשר לצאת מגרמניה? הנה, אפשר לצאת. גם מרוסיה אפשר לצאת. גם מרוקו אפשר לצאת. אפשר לצאת. למה? לא בגלל שהמנגנון מורה על זה. זה הפתעה. והפתעה זה... מי... כמו אמר איוב, וימצאנו. מי גלה כדי ימצאנו? כלומר שהמדרגה הזו בהיגיון שנקראת הסוף היא קשורה להתחלה, היא קשורה לרשת, רשת המחשבה, סוף המעשה. ולכן אתה לא תוכל להגיע לסוף. הסוף שלך זה למות. זהו, לא. הסוף שלנו זה העולם הבא. זה התחייה והעולם הבא והנצחיות. זה הנצחיות. זה הנצחיות, זה הסוף. אם כן, זה לא סוף. נכון, זה המקיף. המקיף בשביל שאתה מגיע לסוף, אז אם אתה מתחבר אל הראשית, אתה מתחבר אל ההתחלה. ברוך אתה לעולם, אמן ואמן. תודה רבה. וואו.